אני מתחיל באלף. כתבה ריקי זקן. אני מתחיל באלף. באלף אנחנו מתחילים. אחד מתחיל באלף. אלף כמו אחד. תמיד בהתחלה. תמיד מובילה. אני מתחיל באלף. באלף אנחנו מתחילים. א', ב', ג', למתחילים. כתבה ריקי זקן. יש לי א', יש לי אהבה. יש לי יש לי אור. יש לי יש לי ארץ. יש לי יש לי איחול. יש לי יש לי אולי. יש לי יש עם קמץ. אהבה שלי. יש אור עם חולה מלא. אור שלי. יש עם סגול. ארץ שלי. יש עם חיריק. איחול שלי. יש עם שורוק. אולי שלי. יש
יש לי א' בכל הצלילים. יש לי א', א' שלי. יש לי בית. יש לי בא, בית שיש לי. יש לי בו, בוהן, יש לי. יש לי בית, בטן, יש לי. יש לי בי, ברכיים יש לי. יש לי בו, בובה, יש לי. יש בה, עם פתח, בית לי. יש בו, עם חולם חסר, בו אין לי. יש ב, עם סגול, בטן, לי. יש בי, עם חיריק, ברכיים לי. יש בו, עם קובוץ, בובה לי. יש לי בית בכל הצלילים. יש לי בית, בית שלי. יש לי גימל. יש לי גא, גדול אני. יש לי גו, גוזר אני. יש לי גא, גזר, יש לי. יש לי גי, גינה, יש לי. יש לי גו, גוף, יש לי. יש גימל, עם קמץ, גדול, אני. יש גימל, עם חולה מלא, גוזר אני.
יש גימל עם סגול, גבר שלי. יש גימל עם חיריק, גינה שלי. יש גימל עם שורוק, גוף שלי. יש לי גימל בכל הצלילים. יש לי גימל, גימל שלי. משחקי מילים, כתבה ריקי זקן. הנה ארבע מילים, ביניהן מסתתרת מילה, אשר באה מתחילה. איזו מילה באה מתחילה? הנה ארבע מילים, ביניהן מסתתרת מילה, אשר בבא מתחילה. איזו מילה בבא מתחילה? הנה ארבע מילים, ביניהן מסתתרת מילה, אשר בגה מתחילה. איזו מילה בגה מתחילה? אותיות א' עד יוד, כתבה ריקי זקן. א' כמו אבא, ב' כמו בלון. א' ב', א' ב', עם צמד ראשון. ג' כמו גלי, ד' כמו דני. ג' ד', ג' ד', עם צמד שני. ה כמו אר, ו כמו וילון. ה ו ה ו, עם צמד נכון. זין כמו זחל, חט כמו חלון. זין חט, זין חט, עם צמד נכון. תת כמו תווס, יוד כמו ים. תת יוד, תת יוד, עם צמד מושלם. א' ב' רגשות, כתבה ריקי זקן. א' אהבה, ב' בגרות, ג' געגוע, ד' דאגה, ה' התלהבות, וו, ודרנות,
זין, זעם. חטא, חיבה. טט, טוב. יוד, יאוש. כף, כיף. למד, לחץ. מם, מבוכה. נון, נקמה. סמך, סקרנות. עין, עצב. פה, פחד. צדי, ציפייה. קוף, קנאה. רש, רחמים. שין, שמחה. תו, תקווה. רגשות יורדים, רגשות עולים, ממש כמו גלים. ואנו, הדגים, בים הרגשות, מתגלגלים. שטותיות. מילים לקריאה ראשונה. כתבה ריקי זקן. אגס טס לחלל. בננה עפה לסל. גמל אמר חבל. דג אכל אננס. הדס שתה על פנס. וב תלה ענן. זחל חלץ נעל. חסה שרה לסלט. טווס עמד על האף. יד שאגה על כד. כד קפץ ביער. למה שאלה כמה.
מחק, בלה, דג. נחש, ענד, טבעת. סבא, שר, לקרחת. עגלה, שטה, לים. פנס, פגש, פר. צב, רקד, על הספה. קטר, ישב על אננס. רעשן, קפץ לסלט. שפן, אף על גל. תמר, גרר, הר.